נציב יום, שושנה חיה בת מטילדה, בריאות הנפש והגוף מהרה. אמן. מצוות השמחה חלק י"ד, ושמחתי בבית תפילתי. ידוע שאדם צריך להתפלל את כל התפילות מתוך שמחה גדולה ובכוונה עצומה. ברכות למד א', אין עומדין להתפלל אלא מתוך שמחה של מצווה. יש חלקים בתפילה שתקנו אנשי כנסת הגדולה לומר בכל יום, המסוגלים ביותר לזכות את האדם להתקרב אל השם יתברך ולהשפיע על שפע ברכה עצומה אם הוא עובר אותם בשמחה גדולה בכוונה עצומה. אחד הדברים שהפליגו בהם חכמים זיכרונם לברכה בזוהר הקדוש בשלח זה שירת הים. אם אומרים בשמחה גדולה בכוונה עצומה, זוכה אדם לברכות עצומות בכל התחומים, בכל המישורים, גם ברוחניות וגם בגשמיות. והנה כותב בעל החרדים, זכר צדיק לברכה, זכותו תגן עלינו אמן. בפרק ע"ג, אם אדם אומר שירת הים בכוונה עצומה ובשמחה גדולה, כמו בשעה ראשונה שישראל אמרו אותה, על ידי שהוא מדמה בדעתו כאילו היום אירע הנס הגדול של קריעת ים סוף והוא עובר בתוך הים ביבשה, על ידי זה זוכה למחילת כל העוונות. והביא את דבריו משנה ברורה סימן נ"א סעיף קטן י"ז. הלוכה הרב הקדוש רבי נפתלי מרופשיץ, זכר צדיק ברכה, זכותו תגן עלינו אמן. בעל הזרע הקודש בשביעי של פסח הוא אומר, על ידי אמירת שירת הים בכוונה משברים את כוחות הסטרה אחריו הקליפות כולן, והוא נהיה כלי ראוי ומוכן לקבל טהרה וקדושה. בעל הבית אהרון מקרלין, זכר צדיק וקדוש לברכה, זכותו תגן עלינו אמן, הפליג ביותר במעלתה וכתב, אם יאמר שירת הים בכל לב ומסירות נפש, כל אחד לפי דרגתו, בוודאי יתוקן כל ענייניו בגוף ובנפש. זאת אומרת, כל המגבלות שהיו לו עד עכשיו, כל המניעות, כל החסרונות, הכל יתוקן. בוודאי, הוא אומר, בוודאי. אפשר לבאר זאת גם על פי מה שכתב החידה הקדוש, זכר צדיק וקדוש לברכה. זכותו תגן עלינו אמן. בציפורן שמיר עוד כ"ד. אמירת שירת הים בכוונה ובשמחה זה עילוי ונחת רוח גדול ועצום לשכינה הקדושה. באמירה בכוונה ובשמחה גדולה השכינה שורה עליו, ממילא הוא זוכה על ידי כך לכל הברכות והשפעות. כשאדם משמח הוא מעלה את השכינה, הוא מתקן את כל חטאיו, כי עיקר הפגם של החטאים מפני שעל ידם, על ידי החטאים, הוא ציער את השכינה והפיל אותה בין הקליפות. ועכשיו הוא מתקן זאת באמירת שירת הים בכוונה ובשמחה, והוא משמח ומעלה את השכינה מנפילתה. לכן באמירת שירת הים בכוונה ובשמחה גדולה נמחלים כל עוונותיו וזוכה להשפעות וברכות. זה
מקום אחד שחכמים, אנשי כנסת הגדולה, תקנו, וזה סגולה עצומה, שירת הים בשמחה וכוונה גדולה. דבר שני, אחד המקומות החשובים ביותר בתפילת האדם, לומר בכוונה גדולה ובמתינות רבה, זה קריאת שמע. כשאדם קורא קריאת שמע, השכינה באה לשרות עליו. כמו שכותב הזוהר הקדוש בתרומה, קוף סמך. וכותב הלבוש בסימן סמך אות ה'. לכן מכסים את העיניים בפסוק ראשון, לכבוד השכינה הקדושה הבאה לשרות עליו. ועושים את זה כנגד שם שדי, שין ודלת ויוד. וכמו שנאמר, וסקותי כפי עליך עד עוברי. סגולת אמירתה זה דווקא כשהיא נאמרת בכוונה רבה עצומה מאוד. כמו שכתב הזוהר הקדוש, זוהר חדש רות צדיק ה', כאשר אדם קורא קריאת שמע בכוונה גדולה, מושך רפואה שלמה לכל איבריו. ואני מעיד על זה, ואסביר לכם. וזה לשונו. כל הקורא קריאת שמע כתיקונה, כל עבר ועבר נוטל תיבה אחת לעצמו מתרפא. כי יש רמ"ח איברים ורמ"ח תיבות, וכל תיבה מתקנת. וכך אמרתי לכמה אנשים, סיפרתי את זה בעבר, לא נחזור. אם תאמרו קריאת שמע מילה מילה בדקדוק ובהבנת המילות, אם תגידו בדקדוק, מתרפא. אז היה שני מקרים, אחד תפוס הגב, שהיה מקבל זריקות פניצילין 1,200,000 ולא יכול להתיישר. שחקן כדורגל שוער, ואמרתי לו, זה היה חילוני, כופר, מלגלג, מזלזל דברי חכמים. אמרתי לו, אין לך מה להפסיד, תעשה מה שאני אומר. כשאמרתי לו, תגיד את זה ככה וככה, הוא גמר את הקריאה, השם אלוקיך מת, התחיל לרוץ מסביב לשולחן. אישה שהיה לה שיתוק בפנים, השפתיים לפה, כל זה השתנה שם, השתבש. אמרו לה הרופאים, זה עצב, שדלקת בעצב, חצי שנה עד שזה... אמרתי לה, בבוקר עשתה, צ'יק! הכל חזר בחזרה. ובן אדם בסמינר, גם כן, היה תפוס, הוא אמר, הוא לא יכול לבוא לסימפוזיון. אמרתי לו, אתה רוצה להיות בסימפוזיון? תעשה מה שאני אומר. עשה, עמד ישר, והכל הסתכל. 3 מקרים שאני עד, שמי שאומר מילה במילה, מתקן את כל הגוף. ובאר הזוהר הקדוש, זוהר חדש אחרי נ"ט, שהטעם לכך מפני כשאדם קורא קריאת שמע בכוונה גדולה, כל תיבה ותיבה משפיעה על כל עבר ועבר. ועל ידי אמירת קריאת שמע, אדם מעביר ומסלק את הקליפות והטומאה מכל רמ"ח איבריו של סגידיו. אבל כאשר אדם אינו קורא קריאת שמע ביום ולילה, איבריו מתמלאים רוח רעה, וכל מרעין בישין שולטין בו, רחמנא ליצלן. ועוד כתבו חכמים זיכרונם לברכה, במדרש תנחום בפרשת קדושים, שבקריאת שמע ישנן רמ"ח תיבות כנגד רמ"ח איברי האדם. ועל ידי אמירת קריאת שמע בכוונה גדולה, אדם זוכה לשמירה עליונה על כל גופו באיבריו. וזה לשונם, אמר הקדוש ברוך הוא, אם שמרת את שלי לקרות קריאת שמע כתיקונה, אני אשמור את שלך. דיל. כתב על כך בעל קו הישר, פרק צדיק, על ידי אמירת קריאת שמע בכוונה גדולה, אדם מסלק את כל כוחות הסטרא אחרא מעליו, ושורה עליהם השכינה. ממילא, על ידי כך הוא ניצל מכל החולאים שבעולם, וכל החולאים באים רק מפני שלא זהירים בקריאת שמע בכוונה גדולה, ובדקדוק של המילות.
וכן באר על פני יהושע, מה שכתבו חכמים זיכרונם לברכה בברכות, כל הקורא קריאת שמע על מיתתו מזיקין בדלין המנו. וזה דווקא כשאומר בכוונה גדולה ומדקדק באותיותיה כראוי. ואומר חטא ועין, שלא יגידו לעובדו ולעובדו, אוי ואבוי, ולא בעבדתם, אוי ואבוי. צריך לשים לב. עוד מוסיף הזוהר הקדוש פנחס ל"ו, באמירת קריאת שמע בכוונה זוכה אדם לשמחה גדולה, וזה מרומז במילים שמע ואחד. בשמע יש לנו שין מם, באחד יש לנו א' ח', ביחד זה אשמח. ומה נותר לנו? עד. זה עדות שזה מביא שמחה. אם אתה אומר קריאת שמע בכוונה, אתה זוכה לשמחה. למה? כי השכינה הקדושה שורה עליו, והיא משמחת אותו. חטאי האדם מעכבים אותו שלא תשרה עליו שכינה. במקום מלוכלך, מלא חטאים ועוונות, היא לא שורה. כשאדם קורא קריאת שמע בכוונה גדולה, הוא מקבל עול מלכות שמיים בשמחה, אמרנו שהוא זוכה למחילת עוונותיו. וזאת על ידי השראת השכינה שבאה ושורה עליו בקריאת שמע. ולכן על ידי כך הוא זוכה לגרש את הסטרה אחריו מכל האיברים. הקדושה שורה על כל איבריו. ממילא הוא זוכה לרפואה בשלמות, וזוכה לשמחה גם בשלמות. ועוד כותב הזוהר הקדוש פיקודי רס"ד, ישנם 4 מזיקים: משחית, עוון, אף וחמה. המזיקים שנקראים אף וחמה, כל תפקידם להעציב את האדם. ראשי תיבות שלהם אף חמה. כל תפקידם להעציב את האדם, לגרום לו שלא ישמח בעת עסקו בתורה ובתפילה. ועל ידי אמירת קריאת שמע בכוונה מבטלים את כל המזיקים האלה, שהתפקיד שלהם להביא עצבות, וזוכים ממילא לשמחה וחדווה גדולה. מה הסוף שלהם? אף חמה. זה פה. אם אתה עם הפה שלך קורא קריאת שמע כמו שצריך, אתה מתנתק מהם. כתב מורנו רבי נתן, זכר צדיק וקדוש לברכה, זכותו תגן עלינו, אמן. בהלכות קריאת שמע, כיוון שעל ידי אמירת קריאת שמע שיש בה רמ"ח תיבות, אדם זוכה להמשיך השמחה לרמ"ח איבריו. לכן תקנו חכמים שאחרי אמירת קריאת שמע עומדים להתפלל תפילת 18, כי כתבו שהם עומדים להתפלל אליהם תוך שמחה. ועל ידי שאומר אדם קריאת שמע בכוונה גדולה, ודאי שיזכה לשמחה גדולה ועצומה, כי השכינה שרתה עליו, ולכן הוא יתפלל גם מתוך שמחה. זה הטעם שאמרו חכמים בסוטה מ"ד, על ידי שעם ישראל קוראים קריאת שמע בבוקר ובערב, תודיעו להרצי הלוי, על ידי קריאת שמע בבוקר ובערב הם מנצחים במלחמות את כל האויבים והשונאים, ומעלה עליהם הכתוב כאילו עסקו בתורה כל היום, כי על ידי אמירת קריאת שמע בכוונה השכינה הקדושה שורה עליהם, וממילא הם מנצחים את האויבים ובקשרעתם. אבל מה הם עשו? מה עשה הרצי? הרצי זה חצי הרצל. מה עשו? פיטרו את וינטר, שאמר דברי תורה לפני היציאה למלחמה, שסומכים על הקדוש ברוך הוא.
אז העיפו אותו מצב. כל ניצחון במלחמה תלוי רק בהשראת שכינה, והיא יוצאת להילחם. אדוני איש מלחמה, מלחמות אני עשיתי, אומר הקדוש ברוך הוא, הרב את ריבנו, מסרת גיבורים ביד חלשים, זה רק הוא עושה. אם יש השראת שכינה, לא יכולים האויבים על ישראל, והם מנצחים במלחמה את כל השונאים בלי שיפול אבדה אחת. לכן מזהירה התורה מחטאים בעת היציאה, ואומרת בדברים כ"ג ט"ו, ולא יראה בך ערוות דבר ושב מאחריך. אם הוא יראה בך ערוות דבר, השכינה תסתלק, ואז חס ושלום יש אבדות בנפש. אז כדי שלא תסתלק השכינה ולא ייפלו לפני אויביהם, לקרוא קריאת שמע בכוונה לפני המלחמה, שחרית בערבית. זה מה שכתבו חכמים זיכרונם לברכה בתנא דבי אליהו. כל מה שזכה ישעיה הנביא שהתגלו לו, כל הנחמות והישועות של עם ישראל העתידות לבוא באחרית הימים, זה מפני שקיבל עליו תמיד עול מלכות שמיים מתוך שמחה. וואי וואי וואי, איזה גילויים. ועוד ניתן לבאר את הטעם, מפני שעל ידי שישעיה הנביא קיבל עול מלכות שמיים בשמחה גדולה, הוא זכה להשראת השכינה בתכלית השלמות. וזה ממש כמו שיהיה לעתיד לבוא, שאז יזכו ישראל לתכלית השמחה. משיח זה אותיות ישמח ישמח, כי הוא יביא את השמחה הגדולה בכל העולם כולו, ועל ידי זה תשרה השכינה בשלמות על עם ישראל. לכן הוא אשר כתב כל נבואות ישראל שיהיו לעתיד לבוא, כי זכה להשיג זאת כבר עכשיו בשמחתו הגדולה בקבלת עול מלכות שמיים מתוך שמחה. לכן שייך שדווקא הוא יגיד את הנחמות שיהיו לעתיד לבוא. וכן כתבו חכמים בתנא דבי אליהו רבה פרק י"ז, כיוון שקיבלו עליהם ישראל עול מלכות שמיים בשמחה, ואמרו כל אשר דיבר אדוני נעשה ונשמע, מיד אמר השם למשה תאמר לישראל לעשות משכן. עכשיו אני רוצה לשכון בתוכם. אם הם שמחים בי והם מוכנים לקבל עליהם הכל בשמחה, אז בבקשה שיעשו לי מקדש, ושכנתי בתוכם, בתוך הלב שלהם השמח הזה. זה מקום להשראת שכינה. יהי רצון מלפני אבינו שבשמיים, שנזכה להתפלל כל תפילותינו לפני אדון הכל, מתוך שמחה רבה, עם כוונה גדולה ועצומה, ונקבל תמיד עול מלכות שמיים בשמחה וטוב לב, ונודה לו על כך. הכל יודוך והכל ישבחוך והכל יאמרו אין קדוש כשם. הכל יודוך והכל ישבחוך והכל יאמרו אין קדוש כשם. הכל יודוך והכל ישבחוך והכל יאמרו אין קדוש כשם. הכל יודוך והכל ישבחוך והכל יאמרו אין קדוש כשם. ישמחו במלכותך שומרי שבת וקוראי עונג שבת. ישמחו במלכותך שומרי שבת וקוראי עונג שבת. עם מקדשי
מקדש שביעי שבת. עם מקדש שביעי שבת. עבדו את השם בשמחה, עבדו את השם בשמחה. בואו לפניו בואו לפניו ברננה, בואו לפניו ברננה, בואו לפניו ברננה. היי עבדו את השם בשמחה, את השם בשמחה. בואו לפניו ברננה, בואו לפניו ברננה, בואו לפניו ברננה, בואו לפניו ברננה. שיהיה לנו יום טוב, מלא שמחה בעבודת השם, ויש לנו על מה לשמוח. רואים, שומעים, חושבים, מבינים, הולכים, חשים, טועמים, מריחים. וואו, עכשיו נצא השמש תלטף אותנו בקרנותיה, והשם במשב רוחו ילטף את פנינו בהליכתנו. וואי, ואנחנו בנים שלו, והוא אבא שלנו, למה שלא נשמח?